סרטון של פובנו, והיום אנחנו הולכים לעשות את המתיחה של הקצפת, ובואו נראה את האינטרו ואז נתחיל. אוקיי. בואו נראה אם הוא יצליח לעשות את זה. פתאום הוא מגיע משם. פתאום הוא מגיע משם. פאק. אם הוא מגיע מהצד השני אז הלך עליהם. צפיתם בסרטון, אם אהבתם בסרטון תנו לייק, תשתפו, תירשמו לערוץ, ואם אתם רוצים עוד פרנקים כאלה, עוד מתיחות כאלה, תגידו, אני אעשה איזה שבא לכם, ויאללה, נראה בסרטון הבא. Сука, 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 блядь, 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 сука, сука.